بين الايام جاب اب وابنو وبهوب خبار الى السوق راو رجل وسهال لما ديالو يركب احد على الخمار في رخاب على هاب الخمار راو رجل اخر وكهل لحلب انت يركبو وابنوك على تفال يمشي فنزل على اب عين على الخمير وركب على الولاد راو رجل ثلاث وكال الولد يا كالي للده بانتو يركبو وعبوكو شيخ يمشي ها؟ פרח חיבה אל אב וולד אל חיבר ראהום רג'ול רבחי וקל אין עליכם כיף ירקובו אב ואבנו עדיה על חימר על מסכין פנזל על אב ואבנהו אין על חימר וחמלאהו על אליקיה נהיה حبيبي عيني يا عيني يا ليلي يا مسهر عيني بنهاري وليلي حبيبي عيني يا عيني يا ليلي يا مسهر عيني بنهاري وليلي في يوم من الايام جاب داي בכלל מנסה להישאר נחמדה והיא כשבה ללארו לא, זה בסדר, זה מצחיק בהתחלה להלב להלב ראהום רג'ול האחר וקהל להלב זה צד אורבלי? ייי אתה ירקובוהו ואבנוהוקה על תפל ימשי פנחל על פנזל פנזל זה טוב אלא מצחיקה תביאו את זה גם לי, אני אראה את זה גם דרך על וולד בסדר נקווה ה? די, נו סיבלת בזה אנטה, אנטה כלומר יש פה פתח לא, לא, אי אפשר להבין את זה יש פה פתח וכולם ביחד תגידו נהיה מה בעבך שקראתי? נהיה, תגידי שלוש ארבע. מה בעבר שקראתי? זה המצב. שלוש ארבע, נהיה. נהיה. זה נשמע כמו מילה בסינית. אני יודעת. אוקיי, עכשיו עושים את הדברים? כן, עכשיו עושים את הדברים.